ספיר, רבותיי. ימי החנוכה, חנוכת מקדשנו, בגיל ובשמחה הם מלאים את ליבנו, לילה ויום סביבוני. אני עכשיו מתארגנת ללימודים, אין לי הרבה זמן, יש לי משהו כמו רבע שעה, אז אני מניח אתכם פה, ואתם תראו את הבלגן. מה, יש גם את השיר הזה. זה השיר של הדיכאוניים. זה של הדיכאוניים עכשיו. זה שיר יפה שלו נראה לי, כולם מכירים את השיר הזה וזהו. כי זה כולם דיכאוניים. I'm walking away from the trouble in my life. I'm walking away. From the troubles in my life, I'm walking away. Yeah, yeah. To find a better day, I'm walking away. From the troubles in my life, I'm walking. Dance for me, bitch. Dance. Eh, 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 eh. Twerk it. היא קלטה. חודש ולוגים כפרה. לא, את לא מעלה. מה קרה? אני אטשטש לך את הפנים. מי ראה אותך בכלל? חיה בסרט. רואים לך רק את השיער, אביב. שיער פה. אפשר, אני מסכימה. אם לא רואים אותי. הנה, הביאה לי. רוצה לשמוע שיר של פעם? רק אם הוא לא מדכא. הוא לא אל תסתכלי. לא, כאילו שאני שמה לב ומבינה מה את רושמת שמה. For find a better כולם נדלקים עכשיו. לא נראה שמישהו נדלק פה בכלל ממשהו. אנשים פה מתים. If you wanna go and take a ride with me, don't see what I feel. Hey, must be the money. ביי, יצא באמת בן זקן להרביץ פה איזה... שימי עדן בן זקן, נראה מה יקרה. שים אבי ביטר. לא אבי ביטר, כי אף אחד לא יודע מה זה השירים שלו, ואנחנו לא רוצים למות פה בוא נשים אייל גולן, יעלום. אייל גולן של פעם. מה זה יעלום? לא, אף אחד לא אוהב שירים של פעם במזרחית. מה את אומרת? זה השירים הכי יפים. אין על עדן בן זקן. עומר אדם. אוי נו. Might be the money.
בסדר. אביב עפה באוויר. אם תרצי לדבר, בבקשה, מחר אני חוזר אל הפינה חמה שבליבך. תני לי שקט נפשי וכוח יאללה שמעון! מחכים הלילה עוד צעיר עומותיים je suis Viviane יפה שלי. מילות אהבה שמוסתרות בואי בואי תן אותם במתנות הכלברת בואי בבמה מכללת ספיר רבותיי. יפה שלי הכינורות ניתנו לך עכשיו שמעון בוא צלם ליד גוינה לא, זה בסדר. אבל נו. אבל אתה לא יודע, את לא בפריים כפרה. מי זה כאילו של... טוב? איך את לדמיין? באמת על השטות. נראה לי אני זוכרת, זה היה לפני לפחות... לנועה יש רעיון עוד 10 דקות להירגע אז צריך לעשות לה זה. לא, זה למזל טוב כפרה. זה למזל טוב? כאילו, לשמוח, את יודעת. זה כדי להתחמם, קר בחוץ, קר בחוץ. בוא נעלה את זה לדף של המחלקת. היא מצרית. מה, אתה רציני? השיעור נגמר לפני חצי שעה. סתם. אני לא פה כאילו דברים. יאללה. יאללה, השום כבר. זה אבי מסיק הנשמה. אבי מסיק, הנה פה יד נכנסת עכשיו ב-R&D כזה לא ראית את זה אני פשוט גאון. תראו מה אני לומדת בכיתה, עשיתי HTML, אני עשיתי את כל זה, ותראו איזה יופי. שקט, אל תזלזלי, קטן כגדול. מצד הגאווה קטן? ברגע, ותראו 3, 4, הופה. את זה אני כתבתי, שיהיה פה פייל. אני חילקתי, זה היה גוש. את הצבעים. אני עשיתי קולורס. אני מה זה גאה בעצמי. תקשיבו, אני יכולה להיות תוכניתנית פשוט. אני תוכניתנית בייסיקלי. לא חייבת לי כלום. לא חייבת לי סתם. הכל היה סתם. זה לא ייפול. יש בפנים משהו? כן. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? אנחנו צריכים לתת אפשרות. אני כתבת, סליחה, תפסיקו לדבר. בבקשה מאוד. בדיוק. בדיוק?
זה הלינק? מסגרת שלנו, מפעל 2, שהוא עבר שינוי, שימו לב, אני עכשיו הולכת להפעיל ספיר, וספיר מופיע בדיוק. איזה יופי! זה מה שרציתי. וואו!